Let's go. על כל זה תן לנו לב שיחסה על כולנו, תן לנו לב שיחסה על כולנו, ותן לנו לב שיחסה על כולנו. שמאותתת לך בכל עת ועת את כל האיתותים. יש דבר אחד לדור והוא מנהיג את כל האיברים. יש חיבוק והוא חזק באלף מילים.
יותר מכל הדקדוקים. יש חוט שערה שאליה רק יחידים שצולפים ופוגעים על כל תנועה ותנועה שאתה עושה, הם שופטים ושוטרים. מה לא ראית? יש פה כמה אנשים שבורים. שלום עליכם. ותן לנו לב שיחסה על כולנו. שתיתן לנו לב שיחסה על כולנו. ורק תן לנו לב ונתרפא כולנו. הלב חושב, לב יודע, לב אוהב, לב מצפה, לא מתאכזב, לב מרגיש וגם נפגע, לב נפתח וגם נסגר, לב מאמין ומסמיק. תן לנו שיחסה על כולנו. שלום עליכם. תן לנו לב שיחסה על כולנו. רק תן לנו ניצן ואלעד. איזה כיף. זכות. מזל טוב לכל העולם. אז אנחנו מחברים את הלימוד להצלחה גדולה. הצלחה גדולה בפרט לכל מי שנכשל. בוודאי גם למי שהצליח. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בפרט
בניה אהרון בן תמרה, נטע בתנת, עידן בן עמולה יפה, הרצל חי בן סעידה, רחל בת זהבה, ניר בן ראות. אפשר גם לך, כל אחד יכול להגיד גם בעצמו גם כן. ולבת חברה. וגם לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, כל אחד גם יכול להגיד בליבו או בשפתיו להצטרף. נוח בן אברהם, אפי בן שאול, הרבה, אליה בן סוליקה, שרה בת ראיה. זה מה שרציתי ככה שניגע היום, ככה בימים הימים הנפלאים האלה שנקראים שלושת השבועות. כן, לא שומעים טוב? תודה, אני אדבר לעצמי, כולי נכנסתי, שקעתי פנימה. תודה שהוצאת אותי מזה. ככה עם הגיטרה זה קל לקרוא את הקטע הזה. אתה צולל. עכשיו שומעים יותר טוב. כן, שומעים בסדר? כזה קצת מתוך האקווריום, נכון? או בסדר? כן? בסדר, תודה. אז מה שרציתי לגעת זה בימים האלה, ימי שלושת השבועות, ימים שאנחנו מכירים אותם כימים עם הרבה כאב, אבל בעצם זה ימים שבמהות יש בהם המון המון שמחה, ודווקא בגלל כל המקומות שיש בהם שמחה שהיא עוד לא ממומשת, או אהבה שהיא עוד לא ממומשת, דווקא בתוך המקומות האלה לפעמים אנחנו מוצאים כאב גדול. ממש ככה. בי"ז בתמוז, משה רבנו ירד מההר, הוא ככה התכונן נפשית להביא תורה, והכל נשבר. זה היה אמור להיות יום קבלת התורה, י"ז בתמוז. תשעה באב היה אמור להיות, שלום עליכם, היום שבני ישראל היו, רצו להיכנס לארץ ישראל. והימים האלה בעצם שהם טומנים בתוכם המון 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 ציפייה והמון רצון. כל עוד אני לא מצליח למצוא את הציפייה הזאת שהיא תתמלא, אז הבור הולך וגדל. אנחנו פוגשים את זה בתוך החיים שלנו בכל מיני ציפיות קטנות. אנחנו מגיעים לסעודות שבת עם ציפייה. באים לליל הסדר למשפחה עם ציפייה. לכל חג עם ציפייה. אנחנו מגיעים לכל אירוע משפחתי ומשהו בתוך הלב אומר, עכשיו זה הולך להיפתח. עכשיו זה הולך להיפתח. וכשזה לא נפתח, אז הלב שוב פעם מתכווץ פנימה. בעצם הצד שהוא כואב את ירושלים הנחרבת זה הצד של שבתוכו היא בנויה. שלום עליך אחי. שלום עליכם. מה שרציתי לגעת היום זה נקודה מאוד מאוד יקרה, שהיא הנקודה שמאפשרת לי בעצם להתחבר מחדש וליצור קשרים חדשים, ליצור ברית מחודשת, ברית של שלום, ברית של אהבה עם העולם, עם המציאות,
בעצם בכל חיבור, בכל חיבור של זיווג, שלום עליכם, יש ברית, יש חיבור בין חתן וכלה. חתן וכלה כשהם מתחתנים, אז הם קורטים ביניהם ברית, שלום עליכם. הם קורטים ביניהם ברית, וזה ברית של חיבור. ובשביל לכרות את הברית הזאת צריך להיות ממש פלא גדול. ברית שאנחנו קורטים היא ברית גולמית, גולמית ביותר, וזה ככה מה שרציתי לגעת היום הערב. יש לכל דבר לפני שהוא בעצם שלום עליכם לפי הצדיקה. יש לך פה כל דבר לפני שהוא בעצם מתגלה, אז הוא מתחיל במקום גולמי, מקום של גולם. גולם זה המקום ה... לא זה משר הטבעות. לא גולום. וגם לא הצומת גולום. גולום זה גם צומת כזה, איך שמגיעים לשם. יש גולם. והגולם הזה הוא מקום, המקום ה... מקום הרגיש שאנחנו, שכל אחד מאיתנו עובר דרכו באיזשהו מהלך בחיים. מקום של הגולם הוא מקום שאני, מה שנקרא קקון, שמחביא בתוכו פרפר עם כל הצבעים. אבל כדי לגעת בפרפר הזה צריך לעבור קודם כל במקום של הגולם. אחרי שאיש ואישה בוחרים אחד בשני, אז פתאום מתגלים שני פרפרים נפלאים. פתאום מהאיש יוצא הפנימיות שלו ומהאישה יוצא נקודה פנימית שלה, כמובן כשזה חיבור טוב, חיבור של אהבה וחיבור של כנות ושל אמת. ואז כולם אומרים, בוא נה, איך לא ידענו שזה כל כך פשוט, שזה מתאים ביניכם. היית בא אליי עכשיו, הייתי צ'יק צ'ק מחבר ביניכם, תאמין לי. כן, אבל הם עשו את המסע, והמסע הוא המסע לבחור אחד בשני כשהוא גולם. בשביל לבחור בעצם מתוך הגולם אני צריך ממש עיניים של, מה שאשתי אומרת, עיניים של רנטגן, עיניים שיכולים לראות את המעבר. וזה פלא גדול להצליח להיות עם עיניים כאלה, זה כמעט ניסי. אבל באופן מוזר או קצת אולי אפילו לא הוגן, כל אחד מאיתנו צריך את העיניים האלה. כשאני בוחר באשתי, כשאשתי בוחרת בי, כששני אנשים בוחרים אחד בשני, אנחנו מזהים את המקום של הגולם אחד בשני. מתוך הגולם אנחנו מצליחים לזהות. ביתו של כלבא סבו, כשהיא ראתה את רבי עקיבא, אז רק היא ראתה את רבי עקיבא. כלבא סבו היה אמר לה, תגידי, מה נסגר איתך? גולם. אבל זה בדיוק זה. והאמת שגם העולם נברא כגולם. ככה מובא שקודם בריאת העולם היה מצב גולמי, שנקרא בשפת המקובלים יולי, ראשוני. והכוח הזה הנברא, הוא נברא קודם. קודם נברא המקום הזה הגולמי, וממנו השתלשלו כל העולמות. בתוך כל קשר שיש, בתוך כל מציאות שיש, יש בתוכי מקום של גולמיות. כשאני בוחר במישהו מתוך המקום הגולמי, אז נוצר קשר, פלא גדול. כשאני בוחר בו אחר כך, אז כבר הקשר הוא לא מאותו מקום. אבל כשאני זוכה לבחור לראות את הבן אדם דווקא כשאף אחד אחר לא רואה אותו עדיין, אז נוצרת התקשרות עמוקה ביותר. וזה מובא הפסוק בתהילים, גולמי ראו עיניך, אתה ראית אותי גולם. וזה פלא גדול. כשאיש ואישה בוחרים אחד בשני,
אז שואלים אותם, תגידו, למה בחרת בו? כי הוא מוכשר? כי הוא חכם? כי הוא עמוק? מתייחס אל היפה? כל מילה שמוצאים נשמעת על הפנים. שלום עליכם. איזה הפתעה. שלום עליכם. כל מילה שאנחנו מוצאים רק נשמעת לא פשוטה, רק מורידה, כי בעצם זה הרבה מעבר. נוצר שם קשר ברובד הגולם, ברובד העמוק יותר, וככל שהקשר שלי הוא ברובד של הגולם, אז יש התקשרות יותר עמוקה. ככה מובא בזוהר על החלק שהחתן הוא עונה את טבעת לאצבע של הקלה. שלום עליכם. הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת, בטבעת זו, והטבעת היא סתומה, היא עגולה. הוא אומר בזוהר, הטבעת היא סתומה כי גם החתן הוא סתום. ככה אומר בזוהר. החתן סתום. והאמת שבזוהר סתום זה אחד מהמעלות הכי גדולות שיכולות להיות, פלא גדול. כמה פעמים מובא בזוהר שרבי שמעון קורא לקדוש ברוך הוא סתום. אומר לו, אתה סתום. זה נשמע כמו משהו שאם מישהו ינסה לחזר לכם, מישהו יגיד לה, תגידי, תקשיבי, את ממש סתומה. אז אני בטוח שזה... זה לא... זה לא. אבל אם תבחר את זה, תראה את זה טוב. אז סתום, בזוהר זה בעצם, כשאנחנו קוראים סתום, אנחנו מדברים על חיסרון הבן אדם שלידינו. אבל בזוהר, כשהוא מדבר על סתום, הוא מדבר על ה... על בעצם חוסר הראייה שלי את הדבר. זה לא מפחית אותו בכלל, להפך. הוא סתום ממני. זאת אומרת, משהו שם נעלם. כל התורה כולה נקראת גלויה וסתומה. בכל מערכת זוגיות אני צריך את המקום הזה שנקרא גלוי, ומקום שנקרא סתום. אם אני מתמכר למקומות גלויים, אני מאבד את הקסם הזה, את הקסם הזה, את הפלא הזה. כל עוד אני כל כולי רוצה להיות מפוקח, מקורקע, מיושב עם עיניים פקוחות, ביקורתי ויודע, אז אני בעצם נורא נורא מחזק בחיים שלי את המקום הגלוי, אבל אני מחליש את המקום הנעלם. שלום עליכם. כל התורה יש בה גלוי וסתום, והאמת שגם כל העולם יש בו גלוי וסתום. האמת שבכל אחד מאיתנו, בכל אחת מאיתנו יש גלוי וסתום. כשאנחנו בוחרים לכרות ברית עם מישהו, עם מישהי, אנחנו בוחרים לצאת למסע של חיפוש אחרי גלוי וסתום. פלא גדול. תהיה לי מקודשת בזה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו. בטבעת שהיא סתומה מבחוץ, אבל היא מדברת מתוך מקום שהוא טבוע בפנים, כמו הטבעת, מוטבע בתוכה, בטבעת זו. כשהחתן הוא נותן את הטבעת לכלה, אז הוא אומר לה, תקשיבי, אני בעצמי לא לגמרי יודע, אבל אני מרגיש שאת יודעת לפתור את החלום שלי, ושאני יודע לפתור את החלום שלך. כמו אצל יוסף בבית האסורים, איש כפתרון חלומו. פלא גדול. כשהחתן נותן את הטבעת לכלה, הוא נותן לה את הסוד שלו, והיא מתחייבת לאט לאט לגלות אותו בעדינות, בהקשבה, מתוך נאמנות למקום הסתום ולמקום הגלוי. כמובן שזה הדדי. אז יש בתוכי מקום סתום ומקום גלוי. כשאנחנו בוחרים בבן אדם, אנחנו קולטים אותו מבין כל כך הרבה אנשים, אנחנו מזהים אותו. פלא. אבל הזיהוי הזה הוא גם יכול להיות זיהוי שהוא בעייתי.
מתי הוא בעייתי? הוא בעייתי כשאני רוצה לזהות רק את האחר ולא רוצה לזהות את עצמי. אבל באמת, גם בתוכי יש סתור וגלוי. יש בתוכי, בתוך כל אחד מאיתנו, מקום שהוא עדיין גולמי, שהוא גולם. כל החלק בתוכי שהוא עדיין לא נברא, שהוא עדיין לא התגלה לבריאה, עדיין לא התגלה למציאות, הוא חלק של גולם. והחלק הזה הוא קצת במצוקה, כי העולם כבר די באמצע שלו, אם נסתכל היסטורית. הוא נברא כבר לפני תקופה, תאריך העברי 5777, שנים לבריאת אדם הראשון. אני עוקב אחרי זה. ופתאום אנחנו קולטים שאנחנו די זאת אומרת העולם נברא, אבל אנחנו עדיין לא נבראנו. האישיות שלנו עוד לא התגלתה החוצה מהרבה בחינות. אני מרגיש משהו, כל קורה מבפנים, אבל עדיין לא. אם אני אזלזל במקום הזה, הפסדתי במשחק. אני יכול שוב פה לחזור אליו, אבל אם אני לא ארכוש את העיניים הפנימיות, אם אני לא רוכש את העיניים הפנימיות, אז אני מפספס את ההזדמנות שלי לראות מעבר לגולם. גולמי ראו עיניך. אתה יודע למה אני בחרתי בך? כי גולמי ראו עיניך. כי אתה ראית אותי כשהייתי גולם. כשהייתי גולם, אתה ראית אותי. פלא גדול. אנחנו מסתובבים בעולם גלמים על גלמים. אנחנו מגלמים תפקיד לפעמים שהוא לא שלנו, והגילום התפקיד הוא כמו גלימה כזאת שמכסה על מה שיש בפנים. שלום עליכם. וכל הגלימה הזאת היא מסתירה פרפר יפהפה. כשהפרפר הזה מתגלה, אז כל העולם רואה ואומר וואו. אבל מה קורה בלפני זה? לפני זה אני קוראת ברית. אני קוראת ברית שמי שיגלה אותי הוא מי שמגלה אותי הוא הבן אדם שאיתו אני מתחבר. גולמי ראו עיניך. כדי שאני אסכים לגלות את האחר, כדי שהאחר יסכים לגלות אותי, אני צריך גם לגלות את עצמי. לדעת שבתוכי יש חלק שהוא נסתר, ולהצליח לראות אותו מעבר לשאר המבטים. כשאני צריך לבכוע את הגולם בעיניים שלי, אני צריך לעבור את כל המבטים האחרים, את המבטים של הדודים, של הדודות, של הסבתא, של הסבתות, של ההורים, של הסביבה. הרבה הרבה מבטים שמסתכלים ואומרים מה אתה? איפה אתה מונח? אני שומע את הדיבורים, רואה את המבטים, ואני יכול להאמין להם. וכשאני מאמין להם, אני לא מצליח לראות את הגולם, לראות את עצמי מתוך הגולם. פלא גדול. גולמי ראו עיניך. מובא בזוהר שהתורה, לפני שהתורה התחילה באות ב' בראשית ברא אלוקים, אז יש את האות, התחיל לפני זה באות מם. המם הזאת הייתה מם סתומה, והיא עצמה נהפכה לבית. שלום עליכם. אחרי שהיא נהפכה ממם לבית, ממם סופית לבית, הקו של המם נפל, והמם סופית נפתחה לאות בית. אם נסתכל על זה בצורה ציורית, לפני שהייתה את האות בית, היה שם סוד, זה היה גולם, זה היה מקום סתום. ויום אחרי זה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כשחתן וכלה מתחתנים, הטבעת היא מרמזת על האות מם הסופית, ויום אחרי החתונה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. יש לי עניין דווקא להיות מחובר לרגע הזה, כי הרגע הזה של ההתחלה הוא לא רגע ששייך להיסטוריה, לארכיון, לארכיאולוגיה.
הוא רגע שאני צריך להשתמש בו, בגלל שהוא רגע של אמת. הרגע שאני בעצם גולם, לפני שאני הופך להיות פרפר, הוא רגע מאוד מאוד משמעותי. אני צריך לדעת להכיר אותו ולהשתמש בו. כי במהלך החיים אנחנו כמה וכמה וכמה פעמים צריכים לעבור ממצב של גולם למצב של פרפר. ואם אני לא בקיא בתנועה הזאת, אז אני מקצר את התהליך ואני מוותר על על האור שנמצא דווקא בחלק הזה. מביא בזוהר, הקשר לגולם נעוץ בטבעת, כך הוא כותב. הקשר לגולם נעוץ בטבעת. גם לחתן וקלה כשמתחתנים, הם צריכים ליצור קשר עם הגולם, כי הם מבינים שעכשיו, יום אחרי החתונה, העולם נפתח, המם סופית נהפכת לבית, בית זה בית, כמו שנאמר, בלי סודות. ג' זה גמל גדול. כן. גולם. יפה. נכון, אותיות גולם. יפה. שלום עליכם. טוב לראות אותך. אז זה פלא גדול. בגלל שהקשר לגולם נעוץ בטבעת. הטבעת זה בעצם החלק הטבוע בתוכי, ואני מבין שאני חייב להיות בקשר עם הגולם שלי. להיות בקשר עם הגולם שלי זה בעצם להיות בקשר עם ההתפתחות שלי. כשאני לא בקשר עם החלק הנסתר, אני לא אוכל לעשות את הדבר המשמח ביותר שיש בעולם. אני לא אוכל להפתיע את עצמי. כן. כן. בעצם יש לי אפשרות להפתיע את עצמי. להפתיע את עצמי זה מתנה מאוד מאוד גדולה, כי אני מכיר את עצמי. אני יודע שאני כזה וכזה וכזה. או שאני מכיר את החסרונות שלי, אני יודע שהם כאלה וכאלה וכאלה. אבל אם אני מעיז להיות גולם בחזרה, אז יש פה הפתעות בלי סוף. אם אני מעיז להיות גולם, אז אני גם מעיז שבן הזוג שלי, שבת הזוג שלי, יהיה גולם. גם כן. אני מרשה לו להפתיע את עצמי. פלא גדול. ככל שאני מחובר למקום הגולמי הזה, למקום הפנימי הזה, אז אני גם נוצרת ברית וגם נוצרת קסם. כשאני רק בחלק הנסתר, רק בחלק של הגולם, אז אני מפחד מלבקוע, מפחד מלהיוולד, מפחד לצאת. כשאני רק בחלק של הבית, של הראשית, רק בבית, הכל פתוח, הכל גלוי, אז אני מפחד להיות נסתר. אני מפחד מהחלק הנסתר שבתוכי. אני מפחד מהחלק הנסתר שבן הזוג שלי, של בת הזוג שלי. יש לנו תפילה גדולה לא לפחד מהחלק הנסתר שבתוכנו. החלק הנסתר הזה הוא מתנה גדולה גדולה גדולה. הוא יביא לנו את כל ההפתעות שבחיים שלנו, אם רק נפעל איתו נכון. שלום עליכם. גולמי ראו עיניך. אתה יודע למה בחרתי בך? כי אתה ראית אותי כשהייתי גולם. פלא גדול. פלא גדול. כשאנחנו בוחרים בבן אדם, כשאנחנו רואים בבן אדם כשהוא עדיין במצב של גולם, נוצרת ברית של התקשרות. וזה רגע שהוא מתנה, רגע של חסד. זה רגע של חסד. כי במהלך החיים אנחנו צריכים כמה וכמה פעמים שוב פעם לחזור לגולם שבנו. אנחנו מבינים שאין לנו פתרון אחר, אין לנו דרך אחרת. ניסינו בדרכים סחיות, בדרכים שפויות, בדרכים שהן מתיישבות על הלב של העולם, של כולם, ועכשיו אנחנו מבינים שיש פה איזה משהו שצריך להיות, לעבור תהליך של מעטה, של גלימה. הגולם הזה בעצם כדי שהוא יוכל להתגלות, נכון? זה רק אחרי שאני שוהה איתו מספיק זמן. אחרי שאני שוהה איתו הרבה זמן, אני בטוח בו, אני רואה אותו, אני מדבר אליו,
אז הוא מתגלה, וכשהוא מתגלה זה שמחה גדולה. שלום עליכם, שלום עליכם. אני מסתכל מה שיש בתוך הגולם, והוא מתגלה. פעם אחת אני הכרתי איזה מישהו שהוא, אספר את זה קצת שינוי, בגלל שמישהו יפגוש את המישהו הזה, אבל ובן אדם היה מדבר דיבורי אימה ופחד, ממש בכל מצב בעצם, בכל אסיפת חברים שהייתה, הוא היה אומר דיבורים נמוכים ופוגעניים, ואני ככה מאוד נבהלתי ממנו בצורה מאוימת, ולא יכולתי להישאר ככה מול הבן אדם הזה, ואני התחלתי לראות אולי אני מצליח לזהות פה איזה נקודה אחרת. יום אחד ישבו איזה כמה אנשים ואמרו, הוא תמיד חושב במקומות נמוכים. אמרתי, תדעו לכם שהבן אדם הזה, אמרתי את זה לידו, הוא הכי עמוק פה מכולנו, הוא רואה איזה נקודה אחרת. יום אחרי זה או כמה ימים אחרי זה הוא ניגש אליי ואמר לי, אני רוצה להראות לך משהו. הוא הביא לי חבילה ענקית של דפים, אמר לי, תקרא. התחלתי לקרוא והכל שירים הכי עמוקים שראיתי בחיים שלי. אתה פשוט קורא ובוכה, שירי אהבה לאלוהים, לעומק החיים, בן אדם שממש, אמרתי לו, מה זה? מי אתה? אז הוא אמר לי, בגלל שאתה דיברת את מי שאני, אז אני רוצה להראות לך מי אני. פלא גדול, פלא גדול. זה הצליח לי פעם אחת, הטריק הזה. אבל אני מספר לכם את זה כדי להתחזק בזה עוד. הלוואי. זה באמת מתנה גדולה, כשאנחנו צריכים לראות מעבר, צריכים לראות את הגולמי ראו עיניך, באותו רגע עצמו נוצרת ברית. החתן והכלה יוצרים ברית עם הטבעת הסתומה, כי גולמי ראו עיניך. חברי אמת יוצרים ברית עמוקה של חברות, כשמצליחים לראות אחד את השני, גם כשהעולם לא רואה. אני מצליח לזהות איזה משהו, יש בי את הרנטגן הזה, את היכולת הזאת, והיכולת הזאת היא לא רק קשורה למציאת זיווג בין איש ואישה, היא הרבה יותר עמוקה, היא הרבה יותר בסיסית, הכוונה היא במציאה קודם כל שלי מול עצמי. כל עוד אני מאמין לעיניים של העולם, איך שהעולם רואה אותי, אני לא יכול למצוא את עצמי. רק ברגע שאני מסכים לראות, אז נפתח איזה משהו של מעבר. מסכים לאהוב. המקום הגולמי נקרא שמיים. נוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כיריעה. השמיים נקראים יריעה וסלמה, סמלה. מקום שהוא בעצם עוטה, כמו גלימה, על הרבה מעבר. מובא במשנה, ואז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. רצון אביך זה מלשון מאוויי הנפש העמוקים ביותר, שנמצאים בשמיים, שזה הנקודה הגולמית. כדי לעשות רצון אביך שבשמיים, שהגילוי האלוקי הנמצא בתוכי, בתוכך, בתוכך, שנקרא אביך שבשמיים, שזה המקום של ההשתוקקות של הגולם שבתוכי לצאת. המשנה מגלה לנו את איך אני הופך מגולם לפרפר. אני משתמש בעזרת ארבע אחיות. משנה אינדיאנית קצת. הווה אז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי. איזה פלא גדול, איזה תנאים. כן, אז ארבע החיות האלה מרמזים על ארבע יסודות שנמצאים בתוכי.
הנמר מביא איתו את כוח האש, הנשר את כוח הרוח, הצבי מביא איתו כוח המים, כצבי או כאופיר איילים, וכתוב כאייל תהרוג על אפיקי מים, והאריה מביא איתו כוח האדמה, קרה שכב כארי. אני בעצם, בשביל לצאת מהגולם, אני בעצם יורד מהשמיים. כל תינוק שהוא נולד, הוא נולד עטוף, גולמי, והוא לאט לאט משתלשל. וכל אחד מאיתנו גם, בכל מיני חלקים של החיים, שלום עלייך, בכל מיני חלקים של החיים אני משתלשל עוד ועוד ועוד, וכל כמה שנים אני מסכים בעצם להיוולד מאוד גולם. אני לא יכול לזרז את הזמן, ואני לא יכול להוליד את הגולם עד שלא ראיתי אותו. רק אחרי שראיתי אותו, שזה אבי שבשמיים, אז אני יכול להתגלות שמה. אבל אני צריך את התנאים הנפשיים בשביל לגלות את הגולם. הראשון נקרא אז כנמר, יסוד אש, או עזות. אם אין לי את התעוזה הזאת, זה לא יקרה. עזות מול הדעות האחרות, מול מחשבות אחרות, מול ריצוי, מול פיוס, מול נחמדות שהיא לא אמיתית. ככל שיש לי את העזות הזאת להיות אז כנמר, אז אני מעיז. אני מעיז לא לפחד להיכשל, לא לפחד לצאת לא בסדר, לא לפחד לא לציית כשמגיע הזמן לא לציית. אני רואה תמרור, לא תמרור עצור, תמרור יותר סימפ, יותר עדין, משהו יותר עדין. במדבר, כן, משהו כזה. ואני מעיז להפעיל את כוח המחשבה שלי, ולא רק להיות בכוח הצייתנות הבסיסית. ואז כנמר. קל כנשר. אני מתחבר ליסוד הרוח. על הנשר כתוב, תתחדש כנשר נעורייכי. הנשר הוא כוח ההתחדשות, ומובל הנשר שהוא עף למעלה, ובשלב מסוים הוא מחליף את כל הכנפיים שלו בכנפיים חדשות, ומתחדש לגמרי. פלא גדול. החלק של הרוח הוא בעצם ההתחברות שלי לרוחניות בתוך המסע הזה של התגלמות, לצאת מהגולם. אני מחובר לעזות שלי, ואני מחובר לרוח. אני מבין שהמקום הזה, היכולת שלי בעצם להוריד דברים למציאות, היא לא מציאות שהיא באה על חשבון החוסר אוויר, חוסר רוח, אלא היא באה עם זה. תתחדש כנשר, זה מחדש אותי, זה מחיה אותי. התנאי השלישי, רץ כצבי, שהצבי יש בו יכולת הדילוג ויכולת הזרימה, ואני מפתח מציאות שאני אדע גם לדלג וגם לזרום. שהריצה שלי בעצם, הרצונות שלי הם יהיו רצונות שיודעים גם לדלג, ולא להתעקע על מקומות שלא צריכים להתעקע, ולהתעכב על מקומות שצריכים להתעכב. וגיבור כארי, שזאת היא הגבורה הנוכחת. גיבור להיות נוכח במקום, בהווה, מושרש באדמה. רוצה בעצם להוריד את הידע שהתחווה בתוכי אל תוך המציאות, שזה גבורה גדולה. בעצם התפילה הגדולה היא לחבר בין הגולם לבין הנמר והנשר והצבי והאריה.
נוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כעירייה. אני מזהה שמתוך הסלמה הזאת, מתוך הלבוש הזה שנקרא סלמה, מתחבא המון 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 אור. האור הזה הוא עוד לא התגלה, אבל זה לא אומר שהוא לא קיים. זה שני דברים שונים לגמרי. כל עוד אני שם את כל המשקל שלי רק על מה שהתגלה, אז שם תהיה מפלתי. אבל כשאני מבין שבתוך הסלמה הזאת, בתוך המעטה הזה, יש המון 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 אור, אני אומר, אני רק רוצה לראות אותו. אני רק רוצה שכשאני מדבר, אני לא אדבר אל העטיפה, אני אדבר אל האור. זו תפילה מאוד מאוד עמוקה. יש בתוך הדבר הזה גם מקומות שאני יכול ליפול, כי בהרבה מערכות זוגיות, האיש רואה באישה פוטנציאל לא מנוצל, והאישה רואה באיש פוטנציאל לא מנוצל. אחד מהדברים הכי מציקים זה שמישהו רואה בך פוטנציאל לא מנוצל, זה נורא. הכוונה לא מנוצל על ידי זה שרואה את הפוטנציאל. את הפוטנציאל שעוד לא ניצלתי. אני יכול לטעות שם כשאני מחפש אחר האור שבתוך הגולם, אני יכול להגיד לו, תקשיב, אתה יכול להרבה יותר, את יכולה להרבה יותר, ולהכאיב, ולהכאיב. לכן, כשבמילה טבעת מתחבים שתי משמעויות, משמעות אחת, המקום המוטבה העמוק ביותר, והמשמעות השנייה זה המקום הטבעי, הפשוט ביותר. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, עם הטבע שלי, כמו שאני עכשיו. כשאנחנו מתקשרים, מתקשרות של ברית של אהבה, אני מתקשר מצד אחד עם המקום הכי עמוק שיש בתוכי, ומצד שני המקום הכי פשוט שיש בתוכי עכשיו, שיש בי עכשיו, בלי לנסות להיות משהו שאני לא, שאני פשוט לא. בתוך המסע הזה שאני מכבד גם את האור שנמצא בתוך הגולם וגם מקבל כרגע את המציאות, מתחבא אור מאוד מאוד גדול. והאור הזה הוא מאפשר לי לעבור את התהליכי עומק הגדולים ביותר שאני רוצה לעבור. אני משחרר את עצמי כשאני במקום גולמי להיות שם עד שיגיע הזמן והפרפר ירצה להתגלות. את החסידות שנקראת חסידות אלכסנדר, אשתי סיפרה לי שני סיפורים על החסידות הזאת היום. חסידות שלמה שהיא נספתה בשואה. לא רוצה לבאס אתכם, אבל הנה, בייסתי אתכם. חסידות שלמה, חסידות מאוד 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 גדולה. אני חושב אולי הייתה חסידות הכי גדולה לפני השואה. כן, אחד מהדמורים סיפר שם את זה. אומר, פעם אחת היה באיזו עיירה אחת, איזה אחד, שהוא היה ממש... לאנשים היה קשה איתו, קראו לו טיפש ממש ככה, והיו כמה שקראו לו, בעצם כינו אותו הגולם, בגלל שהוא היה מאוד גולם. למעשה בבוקר רק עד שהיה מתלבש היה לוקח לו שעתיים להתלבש, ולא תגיד שהיה לובש בגדים צבעוניים, היה לובש קבוע אותם בגדים. אבל כל בוקר הוא היה אומר, איפה המכנסיים שלי? איפה החולצה שלי? איפה? וככה היה לוקח לו המון זמן. וכל שאר הפעולות גם כן היו קורות נורא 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 לאט אצל אותו גולם. בלילה הוא היה מפחד להוריד את הבגדים, כי הוא ידע שזה עניין של סיפור שלם עד שהבוקר הוא יצליח להתלבש. לילה אחד היה לו רעיון, הוא קנה מחברת, הוא פשוט עשה רשימה איפה הוא שם כל דבר. ממש עם מפה וציורים, מכנסיים פה, החולצה פה, הכל פה. זה גם הכל היה אחד על השני, תכלס. אבל שידע בכל זאת, זה הרשימה. וכך הוא התחיל את הרשימה הזאת, בבוקר הוא קם, אמר, טוב, מכנסיים פה, לקח את המכנסיים, לבש אותם. חולצה, פה, לבש אותה. נעליים פה, גרביים פה, ככה התחיל להתלבש. בסוף שהוא סיים את כל הרשימה, עשה גם וים, כדי שהוא יחזור על עצמו ולבש פעמיים בכנסיים.
אז הוא סיים את הרשימה ואמר, אוי, לא רשמתי איפה אני. איפה אני? סיפר את זה אדמור מאלכסנדר ואמר, אנחנו כולנו אותו גולם. איפה אנחנו? עדיין משתלשלים, עדיין יורדים. פלא גדול. אני יכול להסתכל על גולם כמקום מבוזה, אבל אני יכול להסתכל על גולם כמקום מעריך. אני יכול להסתכל על סתום כמשהו שהוא בזוי בעיניי, ואני יכול להסתכל על סתום כמשהו שאני עדיין לא גיליתי. כשאני רואה על מישהו שאני עדיין לא רואה אותו, זה עושה לו כל כך טוב. זה כל כך עושה טוב. זה כל כך עושה טוב. כשאני נותן לו את ההרגשה שקלטתי אותך וקלטתי שאתה דביל, זה עושה לו כל כך רע. אני מאמין בעולם שיש בו דברים סתומים. ככל שאני יותר מאמין בעולם שיש בו דברים סתומים, אני בעצם מאמין בעולם שיש בו דברים חכמים שאני עדיין לא גיליתי. ככל שאני מאמין שיש בעולם דברים סתומים, אני מאמין שבתוכי יש דברים כל כך חכמים שאני עוד לא התחלתי לגלות. וככל שאני אמין בהם, אני גם אגלה אותם. עוד סיפור קצר מחסידות אלכסנדר. היו שני חסידים שאחד מהם היה רבי חנוך מאלכסנדר. והם היו באיזה עיירה, נסו לאיזה מקום ונפגשו שם ביחד וישנו באותו החדר. הייתה שם מסיבה של חתן וקלה. אחד מהחסידים היה מאוד מאוד רציני, מאוד לומד, מאוד מקפיד על כל דבר. אבל רבי חנוך מאלכסנדר היה זרמן חסר תקנה. ככה. ושם בתוך הייתה חתונה, והיו שבע ברכות, ורבי חנוך מאלכסנדר התחיל לספר בדיחות. הוא עמד על הכיסא והתחיל לספר בדיחות, ואנשים פשוט התגלגלו מצחוק. פשוט הוא היה פשוט קורא מצחוק. אבל כיוון שהחבר השני היה חבר מאוד מאוד כבד, אז הוא עשה כמנהג אנשים שרוצים לשמור על הלב שלהם, והוא שילב ידיים אחד על השני, ואמר, אני, זה לא מצחיק אותי. הוא בעצם לא ידע אם זה מצחיק אותו או לא מצחיק אותו, כי הוא שם את הידיים על הלב. אתה בעצם לא יכול לדעת אם הדבר מצחיק אותך או לא, כשאתה עסוק בלהגן על עצמך. אבל הוא ידע שזה לא מצחיק אותו. וככל שהוא מספר יותר בדיחות, אז החסיד הזה מסתכל על רבי חנוך מאלכסנדר ומבזה אותו, אומר, איזה בוז לאנשים כאלה שמבלים את ימיהם בצחוק ובדחקות. טוב, הלילה מגיע והוא אומר, אני לא מאמין שאני ישן עם הבן אדם הזה. ובלילה הוא הולך לישון. החסיד הכבד הולך לישון, רבי חנוך הולך לישון. אבל החסיד הכבד יש לו נדודי שינה, ופתאום הוא רואה שרבי חנוך מסתכל שאף אחד לא רואה, וקם מהמיטה. הוא רואה שהוא קם מהמיטה, הוא רואה אותו פותח ספר תהילים, הוא מתחיל לשיר אותו בניגון שהוא בחיים לא שמע. אבל החסיד הכבד לא היה לו את ההזדמנות לשים את הידיים על הלב, לשלב את הידיים ככה כהגנה, והוא לא צריך לעצור את הדמעות שבקעו מתוך העיניים כשהוא שמע אותו קורא תהילים. הוא בחיים לא קרה, לא שמע בן אדם קורא ככה, מנקודה כזאת פנימית וכזאת עמוקה. הוא הרגיש שכל השמיים בוכים איתו, וכל העולמות שמחים איתו. הבוקר אור, והוא מסתכל עליו בחשדנות. מגיע הערב לערב השני של שבע הברכות, ושוב פעם רבי חנוך מביא דחקות, מביא סיפור על חנה הגנבת, והתחיל לספר על חנה הגנבת בתיאורים פלסטיים נפלאים, שפשוט כולם יוכלו לראות מול עיניהם את חנה הגנבת גונבת. ואנשים שוב פעם צחקו, והוא מסתכל באמצע הצחוק החסיד הכבד, והוא אומר, לוחש באוזן של רבי חנוך, אני לא מבין, האם זה אתה, אותו בן אדם שאתמול ראיתי באמצע הלילה קורא ככה תהילים, והיום מתנהג כמו
זרמן חסר תקנה? באותו רגע, באמצע הצחוק הגדול, רבי חנוך פתאום הסיט את המבט לעיניים של החסיד הכבד, ונעץ בו את העיניים עין בעין. הוא נעץ בו את העיניים כל כך חזק, הסתכל בו בעין בעין כל כך עמוק, עד שלא הייתה לו ברירה, והוא צריך לראות את העומק הלב של רבי חנוך. הוא צריך להבין שאצל רבי חנוך, כשהוא עושה את הדחקות ואת הזרמנות שלו, קוראים שעשועים בשמיים, כמו אחד שקורא תהילים בעומק הלב. יהי רצון שלא ניטה שולל אחר הגולם, שנזכה שיקוים בנו הכתוב גולמי ראו עיניך. לא לאבד את הברית הזאת שאנחנו קורטים בין אהוב לאהובה, בין אהובים, ברית של כנות, של כבוד, שמצליחה בעצם לראות מעבר לגולם. ושמה, כשהיא רואה את המקום הזה, היא כבר לא מזלזלת יותר. כשהחתן והכלה מתחברים בקשר של טבעת, היא נעוצה הטבעת בקשר ובחיבור עם הגולם. היא נעוצה בחיבור עם הגולם כדי שהם לעולם, לעולם, לעולם לא יזלזלו אחד בשני. שכשתמיד שהם ידעו, כשמשהו שהם לא מבינים, אז הם לא מבינים. אבל זה לא אומר שאין שם איזה נקודת עומק בו בפנים. היא רצון שנזכה לראות בעצמנו את הקשר שתמון בתוך הגולם. שנזכה לראות גם כשהעולם לא מצליח לראות, או גם כשאני חושב שהעולם לא מצליח לראות, שאני אצליח לראות בתוכי את הנקודה הזאת. שנזכה כל אחד ואחת מאיתנו שימצאו אותנו, תכף ומיד. שמישהו ימצא אותנו כבר. ממש ככה. וגם שאנחנו נזכה למצוא את עצמנו, מעבר להכל, בעיניים טובות. שי עינייך וראה, שי עינייך וראה, שי סביב עינייך וראה, שי עינייך וראה, שי עינייך וראה, שי סביב עיניי וראה. כולם, כולם, כולם נקבצו באו לך. טוב, בשעת שלום. כולם, כולם, כולם נקבצו באולך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. שי עינייך וראה, שי עינייך וראה, שי סביב עינייך וראה, שי עינייך וראה, עינייך וראה, שי סביב עינייך וראה. כולם, כולם, כולם נקבצו באולך, כולם,
בצוק באו לך לכתך אחריי במדבר ואצלו זרוע לכתך אחריי במדבר ואצלו זרוע במדבר בארץ לא זרוע לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע nine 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 רחל הצדיקה, תודה, שישמור אותך, עושה שלום. כולם, כולם, כולם נקבצו באו לך. כולם, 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 כולם נקבצו באו לך. לכתך אחריי במדבר ארץ לא זרוע לכתך אחריי במדבר תוצא לשמור אתכם כל הכבוד ללי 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 סביב עיניי חורי עיניי חורי סי עיניי חורי סי סביב עיניי חורי ארץ לא זרוע לכתך אחריי במדבר ארץ לא זרוע תודה רבה
שלום לכולם. אני מאוד, שלום יוסף. היום, כאמת, יש לי מה...